ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית טריקלים ושוט, ערב טוב לנועם פתחי, גלי ישראל. אני ישוט, גלי ישראל, רדיו דרום. אתה שוט, גם שאתה בלה פה שוט. מה שלומך? בסדר, מה איתך? מתרגש? סטנדרטי, קצת מתרגש, קצת חושש, קצת דואג. די, היום זה התחיל, היום זה התחיל. היום אתה מרגיש, לא יודע מה... אתה מרגיש? אתה מרגיש בזה מקום בחירות? כן, יש טיימר. יש טיימר, שבועיים לבחירות, שלישי עד שלישי. מתחילים לראות קצת את ה... אלן אריה שנאבל, כותב בכיר במקור ראשון. אתה רואה בחירות? אתה מרגיש בחירות? לא, לא מרגישים, אבל היום זה מתחיל. מתי נרגיש? היום מתחיל, היום. איפה הוא מתחיל? מה התחיל? במקום שתרים לחיים פה, אתה עוד מתלונן. תשמע, פתחי, אנשי ימין כועסים עליי, תשנאבל, תכף אתה מדבר. לפיד עושה קמפיין גאוני. לא, נכון. הוא מרדים את כולנו, הוא מתחפש לביידן. אין קטע רגשי, שים לב, אין שום פלטת בי בשמאל. שום דבר שמקפיץ את האוהדים של הליכוד. ואני במודאג, אבל שטאבל, מה שלומך? בסדר, מה שלומכם? תראו, אני לא יודע, אני גר בעיר ש... פתח תקווה. יש ספק אם היא בכלל כן, קיימת או לא קיימת וכאלה. קיימת. בוא נגיד שבתוך עמי שבו אני חי, הבחירות זה משהו באמת רחוק. אולי בקטע של... אנחנו במערכת בחירות מספר 4, תוך שנתיים, עייפות וכאל, 4, נכון. אבל אני רוצה להרגיע את שניכם, אני רוצה להרגיע... אבל למי זה משחק? למי זה עושה טוב העניין? ריגלי, אני רוצה גם להרגיע אותך, וגם שתלמד... גם שתלמד משהו, אנחנו אחרי שנת קורונה. רק ביום ראשון, אנשים נכנסו וישבו בבתי קפה בזהירות ובשקט, כי הם לא זכרו איך לעשות את זה. תן לאנשים קצת, אתה יודע, שישקע להם זה שחזרנו קצת לשגרה. ואז אתה תראה קצת, בשבוע האחרון אתה תראה קמפיין בחירות, כמו שאתה פחות או יותר רגיל, עם כל האגרסיות. כי גם יאיר לפיד, לא, הוא לא יישאר מנומנם עד הרגע האחרון. שלטים ברחובות זה לא קמפיין. אז זה לא, בסדר, לא, לא, לא. שלטים ברחובות זה לא קמפיין. התבטאויות זה קמפיין, ושטח זה קמפיין. ומעידות של מרץ, ראשון ושני, תגיד תודה, שזה קמפיין שמזכירות לכולנו. מה זה גוש שמאל? אגב, מרץ ושטאבל היה ציוץ בעיניי מעולה היום על מרץ. אנחנו לא נוכל לראות חברים את הציוצים, כי, אולי נוכל לצאת האולפן, אני לא יכול לראות זה פה. אבל איך הציוץ מצוין, שבו אתה אומר בעצם, לקראת יום האישה, שבו, תספר. ביום האישה, לא שאם זה היה קורה ביום אחר, זה היה יותר טוב, אבל בפוקס כזה, זה גם יצא ביום האישה, זה הוסיף לזה איזשהו קור טוב. בעצם כל מה שפוליטיקת הזהויות הליברלית והפרוגרסיבית אוסרת, קרה בעצם בשמאל. גבר, לבן, יהודי, שזה מי ששולט במדינה, לוקח דעה של אישה ערבייה, זאת אומרת, זה, ופשוט מבטל אותה, תרבות הביטול, פשוט מבטל אותה. ודורש ממנה לחזור בה. דורש בה שבו, כולם, אפילו זהבה גלאון היום הודתה שזה לא היה... נראה טוב. בואו רק נגיד לכל המאזינים, אתה מדבר על ניצן הורוביץ שמבטלת... אנחנו בטלוויזיה, כן, כולם הצופים של שמעון עושים תחקיר לפני ההגעה לתוכנית, זה צופים מיומנים, יודעים בדיוק. תלמידים חכמים. אבל אם לא, אז בקצרה מספר 4 במרץ, אישה ערבייה שאני לא יודע להגיד את שמה עדיין, זה לא אביתיסאם מראענה שמרדנו, ולאט לאט, כן, לקחה את זה. מספר 4 במרץ ריאלי לחלוטין, כמובן, אם מרץ יחסת היא בפנים, היא בכנסת אמרה בראיון לתחנת טלוויזיה. אמרה את דעתה בערבית. אמרה בערבית בצורה מאוד מאוד ברורה, שלא משתמעת לשתי פנים, אני אמנע בהצבעה על חוק זכויות ללהט"ב, מכיוון שאני בת לחברה הערבית. ואז מגיע במפגן מדהים של חוסר מודעות ואי פלורליזם מובהק, מגיע יושב ראש המפלגה שלה, שוב כאמור, גבר לבן, ומיישר אותה. את הדעה שלה, מיישר פשוט, אותה, ופשוט כן. מיישר אותה, ועכשיו, זה לא איזה משהו, שאתה יודע, התחילו כל ה... אני אוהב שגם השמאל מתחיל להיות עם הפלפולים, עם הערבוב. עם הדף יוימי. כן. ובכן, אז יש את הריף שאומר שלא, אבל היא לא אמרה שהיא תצביע נגד, היא אמרה שהיא רק תימנע. כן. בואו, חבר'ה, הוא, לא יודע אם הוא, אבל העובדה היא שהיא... נאלצה לשנות את דעתה, וזה... איפה הפלורליזם? אבל שטאבל, זה, אתה כותב לפעמים, אתה כותב הרבה פעמים בשער של מקור ראשון, אתה מנסה לנתח דברים לעומק, ואני רוצה להפנות את תשומת לבך, וגם תשומת לבו של פתחי, שקורה פה תהליך הרבה יותר גדול. אחמד טיבי דיבר באותה צורה, ומנכ"ל של חד"ש דיבר באותה צורה, ואני שואל אותך, האם הקמפיין, שאתה יודע מה, במלוא הצניעות, שהחבורה שאני מכיר התחיל יחד עם עוד הרבה אנשים, כן. כולנו, לא אבישי בן חיים וכו' וכו', מתחיל גם לחדור לחברה הערבית, וגם שם הערבים קמים, ואומרים עם כל הכבוד לשמאל, אתם לא תכתיבו לנו מה לחשוב,
אנחנו ומיליות, חברה שמרנית, כן. ואתם יכול... לא תגידו לנו מה לחשוב על האטאב. א', יכול להיות. זה בעיניי מדהים. יכול להיות, אבל אני חושב שיש משהו הרבה יותר פרקטי. העובדה היא שאני חושב, השמאל הישראלי, כולל מרץ, יגיעו סוף סוף למסקנה המאוד עצובה מבחינתם, שהם מיעוט, אבל מיעוט ממש קטן, ושליצור איזשהו סיכוי אי פעם להגיע לאיזשהו דבר, הם חייבים לשתף את הערבים. עכשיו, אני בעד, אגב, אני בעד, כי השמאל והערבים צריכים ללכת יחד, אבל פתאום הם מגלים, למה השמאל והערבים צריכים ללכת יחד? למה? אני לא הבנתי את זה. לא, לא, אני חושב שבתפיסות זה שור הבדל בין ארץ ישראל למדינת ישראל. לא, אני לא אומר שכל הערבים צריכים ללכת עם השמאל, אני בעד שילוב ערביי ישראל בקואליציה ובממשלה. אני רוצה רגע להגיד משהו. אבל שנייה, אני רק אסיים את המשפט, אני אומר, ופתאום השמאל מגלה שיש מחיר אם אתה הולך לחברה ששונה ממך, אז יש דברים שמסכימים בקטע של ימין שמאל, והם מגלים בהלם שיש ערכים שמרניים שגם ערבים בכל תקשיבו רגע, תקשיבו, כל העניין הוא לא שמרניים ולא מה אמרה מספר 4 ולא מה אמרה אבתיסאם מראענה, כן. מה שאמר ניצן הורוביץ בוועידת המשפיעים זה הדבר. כי הכל, כל העניין של זכויות להט"ב באמת, זה באמת בשוליים. זה לא מעניין 90% מהמדינה, אתה יודע, ברמה של יסעיר. מה שאמר ניצן הורוביץ עצמו ממרץ, שאת זה היא קצת מחכה ואני קצת מצר על זה, זה שהוא איכשהו מבין וגם אולי קצת תומך בזה שישראל תעמוד לדין בבית הדין בהאג. ואני חושב... התנתקתם ממני, יונתן. ואני חושב... השידור נותק, כן. ואני חושב שאנחנו צריכים לחזור, חלק מזה שמנמנים, מרדימים אותנו בבחירות האלה, זה שאנחנו לא מתעסקים בסוגיות האלה, מה זה שמאל ומה זה ימין. זה יאיר לפיד. שמאל זה יאיר לפיד, ושמאל... לא, יאיר לפיד עושה קמפיין גרוני. נכון, נכון. אבל המצביעים של מרץ מאוד מתעניינים בסיפור על האטאבי. אין בעיה, אבל זה לא מעניין אותנו. אותנו מעניינים הימנים, אלה שלא יצאו להצביע, ואלה שיצביעו למשהו שהוא כזה במסכה ימנית, והם לא מבינים שהם ילכו עם אנשים ועם מפלגות ועם ראשי מפלגות שרוצים שישראל תשפט בהאג, כי זה יהיה איזשהו הישג לקמפיין התמיד. חבר'ה, בואו נתקדם, יש לנו מלא ציוצים, זה רק שיחת פתיחה, כבר הרגתם לנו 10 דקות. בואו נראה את שר החקלאות, נדמה לי, מפלגה של גנץ, בואו נראה את הציוץ שלו. בעיניי די מדהים, מה שהוא אומר בעצם לגנץ, צריכים לעלות לסדר היום את נושא הגבלת הילודה. פר שטח. אני שואל את מר שנאבל, כן. אתה קודם כל, זה יגיע לך מוכר, יש לך 4 ילדים. יש 4 ילדים, עכשיו הוא אומר את זה, יופי, ממש תודה, אבל גם פה יש משהו... אתה יודע מה, רגע, יונתן רוצה שנשמע את הדברים של שוסטר. אוקיי. בבקשה, בוא נראה את הדברים של שוסטר, כי הם באמת מדהימים. רשות הדיבור לשר החקלאות שלא רוצה ילדים, או רוצה פחות. עכשיו, יש ויכוח גדול שאני לא יודע אם הממשלה הבאה תעסוק בו, על היקף השטח הלגיטימי להתפשטות, להתיישבות במדינת ישראל. אבל הוא מוגבל, והוא יוקטן, המכנה יוקטן, הצפיפות תגדל. ולכן, יש להניח על השולחן עבור הדור הבא את שאלת קצב הילודה במדינת ישראל. טוב, בגלל שחסר שטח, צריך להקטין את הילודה, תגובתך. אז אם... חסר שטח, זה קודם כל אומר שאנחנו חייבים לסגת מכל השטחים, נכון? כי חסר שטח, אז... לא חס וחלילה להפריע. לא לסגת. לא, בציניות. בציניות. אני דיברתי לפתחי פה בזה. עכשיו... אוקיי, מתוחכמים, בוא נהיה מתוחכמים. הוא מעל הראש, זה עובר לך, כן. זה טס לי מעל הראש. אבל שוב, אם אתה... מקודם דיברתי להסתכל על התמונה הגדולה. זה מתקשר באמת גם לרעיונות הגדולים של השמאל ולעומת הימין, אבל אני אפתיע אתכם, זה קשור גם למה שנקרא משבר האקלים. כי אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל האקלימיסטים, בקטע של, אתם יודעים, נו, מה עכשיו עם תביעות פחמן והשטויות האלה? כן, הנסיכר יהודי, השמאל יהודי, כי זה 58 פחמן. זה לא חל על יהודים ועל המדינה היהודית. זה לא צריך לחול עליהם, אני מסכים. האקלימיסטים, הדבר... הכי מזהם שאדם יכול לעשות, זה להביא ילד לעולם. או פרה. הם אומרים את זה. יש פה תרבות של השמדה עצמית בעיניי. אחר כך טיסה, ואחר כך זה. עכשיו,
זה הכל יחד, אוקיי? יש פה מלחמה על נרטיב, יש פה מלחמה על תרבות, יש פה מלחמה על חברה, יש פה מלחמה על הילדים שלנו. אבל לא ברור איך שוסטר, אתה יודע, הוא לא ממנהיגי השמאל והפרוגרס, זה לא מובן באמת מאיפה מגיעה אמירה כזאת, או שהיא התבטאות ומללה שהוא בכלל לא הבין איך הוא מקשר בין שטח לילודה, אולי הוא רצה להגיד בכלל משהו אחר, כי אני לא רואה את שוסטר, זה היה לי מאוד מאוד מוזר. כל שומע רעיונות מהעוזרים שלו, מפה משם. כן, זה לרצון לצאת מקורי, לצאת ידיים, מה זה? רצון אחר, משנה. כן, אחר, וכל... שטיינברג, בוא נדבר קצת על הצאת. תודה לאל שאנחנו שמרנים, רוצים שהכל יישמר כמו שזה פחות או יותר. בעיניי בסוף, אני יודע ששטיינברג לא הסכים איתי, בעיניי בסוף הכל מגיע לשאלה של אלוקים. זו דעתי. לא, השאלה... אני לא לזה דעתי גדול. שאני לא מסכים איתך, אני מסכים איתך. זה הכל מגיע ל... בציונות הדתית היא שונה לדעתי. לא, זה הכל מגיע לשאלת מה קרה למדינות שבהן הילודה יורדת. כן, אני מבין, אני חילוני ופחות... ואתה חושב שזה לא קשור לאלוקים בסוף? שאלה שלא מאמינים באלוקים בסוף... האלוקים זה לא חילוני, האלוקים זה בחלקת... אתה עזוב חילוני, זה לא נקודה של חילוני. אז תסביר לי. זה לא מי עושה פה יותר מצוות. בבקשה, שטאבל. עכשיו אתה זהף מעליך. זה נכון מאוד שבסופו של דבר יש... אם כל אנחנו מדברים על ימין, שמאל וכל זה, יש קיר ברזל שבו יש לך את ה... אם יש את האמונה הפסיטית, אם יש את המסורת, אוקיי? וזה אוקיי. מתקשר גם לערבים, אוקיי? שפתאום השמאל רואה שגם לערבים... איכשהו אנשים שמבטלים את אלוקים באופן פרגמטי, מבטלים גם את קיום האדם. אני רק רוצה אתה להגיד... אתה יודע, אני אומר, בבית המקדש היו שלושה. היו את הכרובים, שביניהם הייתה רוח הקודש, אחרי זה היו מלאכים ואחרי זה היו בני אדם. קודם כל הרגו את אלוקים, אחרי זה הרגו את המלאכים שמופיעים בתחילת התורה, ועכשיו לדעתי יש פה מסע שמדה של אנושות, אבל אני רוצה לדבר... רגע, תנו לי רגע להגיד משהו. לא, תחשב על זה. ריקלין, אבל אם אתה... שנייה, אבל גם אם אתה לא דתי, או מאמין בלו... ואני מבין שזה לא חייב להיות... לא מתחיל אמונה עכשיו. לא, אבל אני אומר, גם אם אתה אלון שוסטר, מספיק שתראה מצגת למה קרה למדינות שבהן הילודה ירדה. מדינות כמו גרמניה... אירופה! לא, שצריכות להכניס... אבל והגירה של טורקים קריסתה של אירופה וקריסתה של מדינות קורסות אנחנו, הדבר האחרון שאנחנו צריכים להתעסק בו זה איזושהי מניעת ילודה חס וחלילה אנחנו נמחק לגמרי שטאבל, למי אתה מצביר? האמת שעוד לא החלטתי. תשמע, עכשיו מרץ זה קצת בעיה. תקרינו מההתחלה, בואו נרוץ אחר. עכשיו מרץ זה קצת בעיה. מרץ זה בעיה. כי עכשיו זה... אבתיסאם עושה בעיה. המשותפת, לא יודע, עכשיו היא מתפלגת. לא, מה הדילמה, ציונות דתית או ליכוד ובנט? מה הקשת? הקשת היא באמת מהציונות הדתית עד הליכוד, כש... שתי מפלגות בעצם. בנט, כן, נכון. זאת אומרת, אתה לא מהחוששים שבנט בסוף יש לו איזה דיל, שאם הוא יקבל יותר מדי מנדט, לא ברור שבנט לא מקים ממשלה עם ימי ביבי? לא. אמרתי לך את זה היום ברדיו. זה לא ברור לי, בואו. חבר'ה, מי שרוצה, אני מתערב איתו. אני לא סנגור של בנט או משהו, אבל... כן, זה בסדר, איפה, אבל תהיה. אבל בואו נזכור את האמת. מי שבעט במי, זה נתניהו בבנט. זה נכון. זה לא נכון? לא, זה לא נכון. רגע, חברים. ביבי בעט בבנט. גם נפתלי בנט בעצמו אומר... רק שנייה, בנט היה עם 6 מנדטים. אני אצג את ביבי פה. הוא אומר שהוא קיבל הצעות, נכון. אמר בנט בעצמו, אז מי בעט את מי, אתה יודע, זה כל עניין של מי מסתכל על הסיפור הזה ומאיזה צד. פנו אליו אחרונים, התייחסו אליו בזלזול. אנחנו יודעים מה חושבים על בנט והילד שקד באלפור. זה בעיה. אנחנו גם יודעים. זו בעיה שדופקת, אגב, שדופקת את הימין כבר שנתיים. תן לי רגע לייצג את הקול של נתניהו. אנחנו גם יודעים שבנט יודע מה שנקרא, ואני אוהב את בנט מאוד, לדבר מעל הגובה שלו. אתה השגת 6 מנדטים בבחירות, אתה לא הראשון שרצים אליו, אתה לא הראשון שמבטיחים לו, וכשנותנים לך את תיק החינוך, עם הציבור שבחר בך, או הציונות הדתית, אתה לוקח את התיק הזה. כי זה אולי התיק הכי חשוב לציונות הדתית. אתה לא מבטיח שהוא בעד בך, אבל... מישהו קרא לך נועם פעם בשנתיים האחרונות? יש. נועם. בנט היה חלק מגוש הימין, ונתניהו פירק את גוש הימין. אני לא מסכים עם הסיפור והנרטיב הזה. אגב, שטאבל, אני לא מבין אותך. אתה לא מרגיש שבנט אמר, אני לא צריך את הציונות הדתית? מה הנהירה? למה הציונות הדתית נדבקת בגב של בנט, בנט, בנט? הוא לא רוצה אתכם. אני לא חושב שזה נכון. בנט הפלט גבול, הוא אמר, אני הולך למרכז הישראלי. אבל יש מפלגה שקוראים לה הציונות הדתית, שהיא סוחפת, שהיא עוברת בכל הסקרים. למה מישהו מהציונות הדתית צריך
שתרעד לו היד בקלפי לדעת אם בנט ילך עם לפיד ועם העבודה ועם אני לא יודע מי, למה זה צריך לקרות? אני חושב שבציונות הדתית יש, וזה לגיטימי לגמרי, אנשים שמעשו בנתניהו. אין בעיה, יש להם באופציות. סופר לגיטימי, בסדר גמור. בואו נעבור לפינה הנפלאה שלנו בשדה התעופה, מתנה שלא מפסיקה לתת. אני אשמח להבין, אני באמת... אני מכיר כאן כמה אנשים בערוץ 12, אני לא מבין מה הולך איתם. בואו נראה ציוץ, בבקשה. פתחי, אתה רוצה לקרוא לנו? זה קצת רחוק. שרון עידן, אני אקרא. שתי הערות די בסיסיות. טוב, שרון עידן, בואו נגיד, כתב התעופה של כאן 11, שפשוט מפרק את אורי מסגב ואת אילן לוקאץ'. צריך להגיד... הבזויים, הנה אני אומר את זה. אנשים בזויים, אנשים שעשו תחקיר שהוא תחקיר מניפולטיבי, שקרי, הוא מפרק אותם. צריך להגיד שלאורי מסגב הייתה כבר פשלה לפני שנה עם המצאה. פשלה? עם המצאה, שים שוב את הציוץ. זה פשלה בעיניך? רגע. הנה אני אומר את זה, זה לא פשלה. לא, אתה לא מקשיב, על השר אוחנה, חכה, הייתה לו פשלה עוד לפני שנה. בלי קשר לכל מה שהיה עכשיו, יש איזה קטע לאורי מסגב שהוא מגיע למעל תעופה, הוא מבית את הצפון. אתה יודע למה? כי זה לא השטח שלו. כי זה לא המקום שלו. אני קורא את הציוץ של שם. הוא לא כתב תעופה. שתי הרודי בסיסיות, אין שום צור ביישוב ועדת חריים לטיסה הזו. על זה היה התחקיר, לא? של לוקאץ' ומסגב. כן. הטענה בכתבה הייתה רכבת הרביעית של מצביעים חרדים בדרך לישראל. זו טיסה יוצאת מישראל. כבר היו בחירות ולא סיפרו לי. ריקלין. לא, תקשיבו רק לשאלה שלי. כן. אי אפשר לדבר פה. למה ערוץ 12 מתחפר בשקר ולא בא ואומר לוקאץ', לוקאץ', די. אוקיי. תחזו אותך, שיקרת על החרדים. יצאת דביל. אז בוא אני אענה לך. ריקלין, אתה ילד. תן לי להגיד לך משהו. אתם שניכם דתיים, אתם לא רואים אולפן שישי. מי דתי? תנו לי רגע. אתם לא רואים אולפן שישי. אתם לא רואים את התעשייה הזאת. זה פס ייצור של שקרים. לא אכפת להם לשקר. הם יודעים להנדס לך את זה אחרי זה. שבעצם גיא פלג לקח את התחקיר הזה והביא לך זווית אחרת. עזוב, ריקלין. זאת מפלגה, והיא רצה לבחירות. בביו של אילן לוקאץ' בטוויטר כתוב בערוץ 2 החל מ-9 95. זה הסיפור. אילן לוקאץ' זה ערוץ 2. זה ערוץ 12. וברגע שיש תחקיר בהארץ של כתב שהוא לא בכיר שם, אוקיי? יש לו בלוג שם וזה. העובדה היא שתחקיר בהארץ מגיע בכזאת קלות לאולפן שישי, זה רק כי יש את התחקירים של קלמן ליברמן, של קלמן ליבסקין, או של ישי פרידמן במקור ראשון, לעולם לא יגיעו לאולפן שישי. רגע, וכשעמית סגל מביא תחקיר כזה, אז מביאים את אילנה דיין יום למחר. תקשיב, זה הכל שיטות וטכניקות ומניפולציות, להנדס תודעה, אין מה לעשות. עמית סגל, אני אומר לך את זה, תקוע להם בגרון. הציפייה שלי מראש, מערוץ 12 שלא ישקרו אותי, איתו. ברור. חברים, תקשיבו לנועם פתחי. לא, הם... ערוץ 12 משקר אתכם. הם אחרי יומיים, זה כאילו, כן, הם מהנדסים לך איזה טיסה אחת שהם מצאו עכשיו. תקשיב, שני העיתונאים האלה במרכאות, זה לא אנשים שצריכים להתעסק, הם לא מבינים כלום בתעופה. הוא כתב תרבות בכלל. ולא בתחבורה, אין להם מושג מה קורה. תקשיב. ידעתי שהוא כתב להם משהו. אותו מצייץ, ירון... כתב תרבות. ירון עידן. שרון עידן. שרון עידן. אני ממליץ. אגב, אתם יודעים מי עכשיו שרון עידן? שלוש מילים. שרון עידן. אתה יודע מי עכשיו שרון עידן? רועי עידן? רועי? לא. מי? אלון עידן, מהארץ. בשביל זה עצרת אותי, אני בסיילת. כן, כי זה מסגב, אתה לא רואה את הכי. בסדר, תן לי רגע להגיד. יש פה חשיפות, אני מבקש לעצור את המכונות הדפוס. חבר'ה, דירה מאוד גדולות, כמה בכיכר הבימה. תן לי רגע להגיד לך. אני בכלל התבלבלתי בין שרון עידן, רועי שרון, הכל התבלבל. תן לי רגע להגיד לך, שרון עידן, באמת אני ממליץ לכל הצופים שלנו. הוא לא רוצה. להיכנס לטוויטר. לעקוב אחרי שרון עידן, אחרי כל השבוע הזה שבו הוא פשוט פרק להם את התחקיר, אין לו שום אינטרס, הוא לא ביביס, הוא פשוט, אתה יודע מה הוא? הוא פשוט כתב תעופה, הוא כתב תעופה, ריקלין, את זה צריך להבין, זה המקצוע שלו, ואם הוא בא לפרק את זה, אז א', קל לו מאוד לפרק את זה, כי הוא מבין בזה יותר. מהקונטרול מוסרים שמבקשים לצאת לפרסומות. בבקשה. זה בסדר? כן. סיימת? זה הכל המאפיה של חדות 12, הם רוצים שנצא לפרסומות. האמת, אנחנו יודעים שסודרי השתלט שם על יונתן שלנו. זה סיפור עיתונאי מטורף, התחקיר הזה, הנדבג, סיפור מטורף. ברור, בגלל זה רציתי לשמוע דעתכם, אריאל שנאבל, תודה רבה לך. תודה רבה לך. תמשיכו להם. תשאיר אותו, מה? למה שהוא לא נשאר? כי יש פה עוד מרואיינים, אני מבחינתי בכיף. אין פה, השטח מצומצם. אז תעקבו גם אחרי שנאבל. תעקבו אחרי כולם. תעקבו פרסומות ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, ועכשיו לקולות שנשמעים בשטח של הליכוד לגבי יתיב עוצמת
הקמפיין, והאם השטח רדום או לא, ערב טוב למשה פסל. מושיקו פסל? משה, מושיקו, הכל. מה שאתה בוחר, שבוש צעירי הליכוד. נכון. מה הביקורת שלך? ערב טוב לכולם. ערב טוב. טוב, קודם כל, יש פה מצב שהצופים צריכים, אני הגעתי לפה כי הצופים צריכים לדעת. תמיד יש קמפיין גוואלד, מדברים, הליכוד הזה, אני מודיע לכם שמעולם לא היה המצב כמו שיש עכשיו. מעולם קמפיין הליכוד לא היה במצב גרוע כמו שהוא היה עד לפני בדיוק יומיים. למה גרוע? לצערי הרב, אני אומר באמת בכאב רב, שהמצב הזה חייבים, אין ברירה, יש 14 יום, זה מה שיש. אני אומר לכם, תמיד אומרים, הליכוד אומר, הליכוד אומר. חבר'ה, כרגע ראש הממשלה בא יאיר לפיד, שלא יהיה לכם ספק בזה בכלל. למה אתה אומר את זה ומה כל כך גרוע? אני אומר לך שלעומת הקמפיין של 36 המנדטים, קמפיין שעבר, המצב הוא קטסטרופה. אבל אנשים לא מבינים מה זה קמפיין. אתה אומר כל הזמן קטסטרופה. אז אני אומר לך, אין שטח בכלל. אין שטח. אוקיי, אבל אני, אז אני שואל אותך. רגע, אני הוצאתי סרטון אתמול בלית ברירה, כי המצב באמת היה היום ונורא. תקשיב טוב, מעל 200 יורים של סניפים אומרים לי, מושיקו, מה קורה? איפה הציודים? איפה הדברים? תבינו, הליכוד זה לא איזה מפלגת אווירה. נכון. אתם צריכים להבין. זה אופרציה. מפלגת הליכוד זה סניף בכל, והסניף מכיר, הוא מכיר את האנשים, הוא מכיר את הסבא. והוא יודע את מי להוציא. ואת הדודה, והוא יודע את מי להוציא. מושיקו, אז יש בעיה, אני רוצה לשאול אותך. יש בעיה, והאחריות היא כמובן על הליכוד. יש גם... רגע, יש... שנייה. אין לנו ברירה, אין לנו תלוקסוס. בסדר, הבנתי את הגבל, תן לי רגע. האחריות היא על הליכוד. יש גם אחריות על זה שבאמת ביום ראשון... זהו, ביום ראשון הזה, לפני יומיים, יצאנו מהקורונה, כנסים זה משהו ש... אני לא מדמיין. מה זאת אומרת את מי זה מעניין? אם אתה הולך לעשות כנס... לא בשלב התירוצים. אני יודע מי השם, זה כרגע לא מעניין. מושיקו, רגע. שנייה, מושיקו, אני מבין את הלאט, אין בעיה, אני לא מתחרה. הוא אומר שאין קשר לקורונה. אבל אני רוצה... הוא אומר שאין קמפיין. חברים, אני רק רוצה לשאול. אין קשר, אתה יודע, אצלי מתחת לבית ביהודה המכבי יש סניף של הליכוד. סניף מאוד ידוע, ותיק וזה. נכון. אני לא מדמיין בחדר הקטן הזה שם, אתה מכיר את זה? כן. שמישהו ממצביעי הליכוד בתל אביב, ויש כאלה, יבואו עכשיו להתכנס ולהצטופף עם ניר ברקת. מה אתה אומר על זה? אני עונה לך, יקירי, יש 36 ח"כים עם משכורות, עם עוזרים, בתוך קמפיין. כן, מה שיעשו. מחר, תקשיב טוב, מחר, ב-150,000 שקל, שזה בקמפיין, זה סכום כלום איזוטרי, אפשר לקיים, תקשיב טוב מה אני אומר לך, 2,000 חוגי בית. אוקיי. 2,000. שמעת מה אני אומר לך? ואין את זה? 2,000. ואין את זה? אין את זה. אין חוג בית אחד. יש... ראש הממשלה בהחלט עובר וחורש את השטח, אבל לבדו. עכשיו אני אומר לך עוד דבר. יקירי, יש 2-3 מנדטים טועים שעברו לגדעון סער, שטועים, באמת טועים, הם לא מבינים שגדעון סער הולך להעביר את הקולות ליאיר לפיד. הם עזבו בגלל ביבי. עכשיו ביבי זה המותג הכי חזק, ביבי יכול להביא 40 מנדטים עם 4 הסכמי שלום, עם מדינת ישראל הראשונה שיוצאת מהקורונה, הוא יכול להביא 40 מנדטים, ואנחנו מדשדשים 28 בסקרים. עכשיו תקשיב, רגע, למה שאני אומר לך. בסופו של דבר, אותם 2 מנדטים, על זה יוכרע הבחירות, שעברו בגלל ביבי כביכול לגדעון, גדעון הצליח למכור להם חרטה, כן? הם לא יחזרו בגלל ביבי. מה עם גלנט? גלנט לא יכול להביא 10,000 איש? מה קרה הפעם? ניר ברקת לא יכול להביא 5,000 איש? מושיקו, מה קרה? יריב לוין, אדם אינטליגנט. הלו. מה קרה הפעם? למה לדעתך הפעם השטח מת? למה חברי כנסת לא זזים? למה השרים ישנים? אני אומר לך את האמת, אני הייתי בכל הקמפיינים האחרונים של הליכוד. מי שכרגע מנהל את העסק, והוא מנהל המטה מבחינתי ומקבל את ההחלטות, זה מר עופר גולן, ואני תולה בו את האשמות, חד משמעית. רגע, למה אתה לא בקמפיין הנוכחי? למה אתה לא בקמפיין הנוכחי? אני שיש מנהל אחר, זה לא עופר גולן. לא, יקירי, למה אתה לא בקמפיין הנוכחי? עופר גולן. אין בעיה, למה אתה לא בקמפיין הנוכחי? עכשיו אני אומר לך, עכשיו יש החלטות אסטרטגיות בקמפיין שהן החלטות סופר טובות. למשל, העובדה שהליכוד לא מתערב ביהודה ושומרון לסמוטריץ' זה סופר נכון, זו החלטה נכונה, אבל זו כמעט ההחלטה היחידה של קמפיין הליכוד שנכונה. אבל מה שלך מעופר גולן? אולי רבת איתו אישית ואתה... תקשיב, אז בוא, אני הליכוד לא... תגיד, מה אומרים הח"כים?
יש לי הרבה מה לעשות, לא משעמם לי ביום יום. מושיקו, אתה בקשר עם החכים. אני בסוף חרד פה אמיתי, שים לב מה אני אומר לך, שהליכוד הולך לאבד את השלטון. מושיקו, אתה... והליכוד הוא שלי יותר משל עופר גולן. מושיקו, רק שנייה. כן. אתה בסוף מקורב גם לדוברים. יונתן, אם אתה יכול להוציא תגובה של עופר גולן, אני אשמח, כי זה לא פייר. גם לדוברים, גם לדוברים, גם לצעירים, גם ליועצים של החכים, גם אולי לחכים עצמם. מה הם אומרים? לא שלחו אותנו לנעריה ולגדרה, אנחנו לא חשבנו על זה, מישהו עוצר אותנו, מישהו מחביא אותנו? מה הם אומרים? כן, חברי כנסת לא אומרים. חבר'ה, סליחה רגע, תקשיבו. את העסק הזה צריך לנהל. עכשיו, ראש הממשלה, עם כל הכבוד, הוא עסוק בהמון באיראן, בהסכמי שלום, בלנהל את המדינה הזאת, בלהביא חיסונים, בכל הדברים האלה. לצפות ממנו שגם עכשיו יוכל לנהל את הדבר. אז איך פעם שעברה זה קרה והפעם לא קורה? פעם שעברה היה מנהלים אחרים. היו אנשים אחרים שהובילו. עם כל הכבוד, היה יושב ראש המטה ישראל כץ, ומירי רגב ניהלה את האירועים, והדברים עבדו בצורה אחרת. ומי עכשיו אחראי מבחינת השרים, לא עופר גולן? אין שר שאחראי. מי השר? יש שר שאחראי? תענה לי. יש? אין שר שאחראי על מטה הליכוד? תגיד לי מי. אז הבעיה, אם לא מינו שר שעובד בזה. תקשיב עכשיו למה שאני אומר לך. אני לא באתי לפה לתת עצות. אני אומר לתושבים בבית... להפך, אנחנו רוצים לראות את השטח, לא, אבל עזוב, עזוב, תקשיב. אנחנו ב-14 יום, באמת, מאני טיים אמיתי. אם כל אחד, ליכודניק, לא לוקח, מסמן 20 שמות של החברים הקרובים שלו, כן. ומביא אותם להצביע, וקורא, מתקשר לחקים שיבואו לו ועושה חוג בית, וזה הצופים ששומעים אותנו, אני אומר לך, אנחנו מפסידים את הבחירות. אם עושים את זה, השטח הליכודי שווה 10 מנדטים. יש לי שאלה. למה השטח השם? למה? 38 מנדטים. אפשר? רגע, מושיקו, יש לי שאלה. אולי עופר גולן ומי שממונה על הקמפיין אומר, תראה, אנחנו אחרי שנת קורונה, גם עצמאים שקיבלו כסף וזה חטפו, לכולם יש תלונות, כולם עייפים, לכולם יש במשפחה מישהו שהם הכירו שחלה וזה, אתה יודע, מכרו להם בתקשורת שהקורונה נועלה לא טוב, אולי, סתם אני אומר, יריב לוין כזה, או מירי רגב או אסנת מרק שמגיעה לחוג בית, תתקל בחוג בית, נקרא לזה עוין, או אולי, אולי זאת החלטה, לא יודע, אולי זאת החלטה, רגע, רגע, אולי זאת החלטה שאומרת, הכל על נתניהו, שנייה, הכל על נתניהו, השטח של נתניהו, ולא צריך את החוגי בית, אני שואל אותך, אגב, אני לא עובד בזה. הכל נתניהו, נתניהו, לא הבנת. מה, ויש עתיד עושים חוגי בית? נתניהו מותג על. יש עתיד גאון, למה? יש עתיד יודע, הוא סיפור אחר, הוא חורש את השטח בשקט. הם עובדים כולם, לא נכון. מה זה עובדים? לכולם יש טבלאות, עובדים כמו שוגעים. אין שחרורים. יש לוז לכולם. אין שחרורים לאנשים, הם צריכים לתת את החשבון. אבל כלפי חוץ, לא מדברים מילה ולא מדליקים את העסק. תקשיב, אני רק אומר לך דבר אחרון, באמת באמת לסיום. חברים, זה המדינה שלנו בסוף. אם אנחנו לא לוקחים עכשיו אחריות, אם עכשיו צופים, לא עושים חוגי בית, מזמינים את החברי כנסת, אם הם לא מסמנים 20 אנשים, רק 20 אנשים, שעליהם הם אחרים להביא אותם, ואני אומר לך, זה מרץ והרשימה המשותפת בתוך הממשלה. יש 2,000 מתנדבים שרוצים להתנדב בלי כסף לליכוד. מה, אין מי שמפעיל אותם? צריך מישהו שינהל את זה, זה הכל. טוב, זה כבר לא יקרה, אתה יודע, אין מנהל של שבועיים. יש עוד שבועיים, אפשר למנות מישהו, עדיין אפשר. עם כל הכבוד, ראש הממשלה הביא חיסונים, הביא 4 הסכמי שלום. מצמיח פה את הכלכלה. ראש הממשלה הטוב ביותר, הוא שווה 40 מנדטים. אני מסכים איתך ברוב הדברים. ותאמינו לבנט, סליחה, תאמינו לבנט, שבנט אומר לכם שהוא מעניין אותו רק כלכלה, שימו לב, אני אומר לכם, בנט הולך לשבת תחת לפיד חד משמעית. מסכים איתך גם בזה ב-100%. תודה רבה לך, מושיקו פסל. תודה רבה לכם. מקווה לכם בהצלחה, ועכשיו אנחנו עוברים בשידור ישיר למוטי קסטל, הכתב שלנו של ערוץ 20, בירושלים. ערב טוב לך, מוטי. ערב טוב, שמעון. אנחנו מדברים... טוב, אליך אנחנו עוברים, כי קורה... כן, בבקשה. אנחנו מדברים על סיפור שפרסמנו אתמול במהדורה המרכזית. אישה ממפגיני בלפור שחלתה בקורונה במצב קשה, פרסמה פוסט, בעקבותיו התעוררה מהומה. בואו נראה קטע מהכתבה. מתנגדיו של ראש הממשלה חלוקים כבר זמן רב בשאלת החיסונים. מצד אחד הצלת חייהם שלהם, ומידך, זה עלול חלילה לעזור פוליטית לראש הממשלה נתניהו. אתמול סערו ארוחות בקבוצות המחאה השונות, לאחר שאחת מהמפגינות חלתה בקורונה ומצבה קשה. היא העלתה הודעה לאחת הקבוצות ובה כתבה. רוצה לעצום עיניים 5 דקות מבלי שהתקף שיעול קשה, יגרום לי לצעוק בשארית כוחותיי. אחות, אחות, אוויר! אייבי בנימין ממובילי ומארגני המחאות שדווקא תומך בחיסונים, שיתף את ההודעה הזו בפייסבוק, ובתגובה זכה לקיתונות של ביקורת. חבריו, חלקם ותיקים, קינו אותו מיד, שתול של פייזר, והשימו אותו בניסיון לקבל פרסום עצמי. אלו רק חלק מהתגובות הקשות. כן, אז זה מה שקרה. מוטי, ראינו את...
כן, אני אומר, ראינו את הכתבה, אבל אני רוצה להבין עכשיו, נכון לרגע זה, קודם כל באופן גדול יותר, למה יש עוד מעט בחירות ומפגיני בלפור או שנעלמו או שהם לא רלוונטיים בכלל למערכת הבחירות הזאת או שאני טועה? תראה, הם הקימו איזושהי מפלגת המחאה, המפלגה הדמוקרטית הם קוראים לה. היא לא קיימת, אני ראיתי, היא לא קיימת. נכון, שמעתי שיאיר לפיד היה שם השבוע, היא עשה ביקור במעל בלפור, הוא כנראה מנסה להשיג את אותם 3,000 קולות, להעביר אותם למפלגה שלו, זה מה שקורה. אבל אני חושב שהסיפור הזה, המראה הזאת, איך אנשים, בשבילו לעזור פוליטית כביכול, לראש הממשלה נתניהו, מסכימים לסכן את חייהם שלהם, זה דבר שהוא בלתי נתפס. אייבי בנימין אגב אומר לי, זה מבטל את זה, אומר לי, מדובר בקומץ, והם גם לא החרימו אותי ולא הוציאו אותי מהרבה קבוצות, אני יצאתי. כן, אני אומר, הוא גם מאוד היה חשוב לו להדגיש את זה, והם גם מחו על צינת הפרט ולא על המחאה עצמה. ככה הוא מספר, אבל אני ראיתי את התגובות, ראיתי מה הפריע להם, מה מציק להם. הדברים ברורים, נראה לי, זה מדבר בעד עצמו. אני חושב שלהיזכר במפגיני בלפור עכשיו בהקשר של החיסונים, זה, זה, זה מאוחר מדי וזה מעט מדי. האנשים האלה מבחינתי, הם היו הפוסטר של סימת הקצוץ והצפצוף על כל ההנחיות. התמונות רחפן האלה של 10,000 או 5,000, אני לא זוכר, בתחילת הקורונה, שהם עושים מה שבא להם בבלפור, לדעתי הרבה אנשים הבינו משם שהקורונה היא, וואלה, אם מתקהלים שם, אני יכול גם להתקהל פה עם החברים שלי, תרמו הרבה בעיניי לתחלואה תודעתית כמובן, אני לא אגיד מעבר. לא, צריך להגיד שהם הרבה זמן אמרו שאין שם שום חולה קורונה. זה לא קשור. והם לא הדביקו אף אחד. אתם הפוסטר, אתם פרזנטורים של סימת, אני לא רוצה להגיד איזה עוד, סימת הקצוץ על הנחיות בתקופת מגפה של כל המדינה, של ההורים שלהם, של החברים שלהם, ואף אחד לא עצר אותם, וגם פוליטיקאים לא עצרו אותם, ותרמו בעיניי כמובן בתגובת שרשרת, למי שרואה דברים כאלה, לגם לתחלואה וגם לתמותה, והיום להתייחס אליהם, אני מזמן לא מקשיב לחבורת מטורללים הזאת, חסרת האחריות. כן, אבל נתנו להם במה מטורפת לסיום מוטי קסטל, האם אתה מרגיש שיש שם לחץ אצל החבר'ה האלה, שכן הלכו להתחסן בעקבות התוצאות האגומות, יש איזה שינוי? תראה, יש אנשים, יש אנשים שאומרים, חבר'ה, בואו, גם הראינו את זה שמה, בסוף הכתבה, יש מגיבים שאומרים, חבר'ה, בואו נשים את המאבק הפוליטי בצד, יש פה חיים, יש פה מחלה שמתפשטת במהירות, יש עוד כמה חולי קורונה מקרב המחאה, גם שמנסים להסתיר את זה, יש אנשים שנדבקו, בואו נשים את זה בצד וכן ילך להתחסן, וכן ילך להיבדק. בואו אני אגיד לך לסיום, רובם מתחסנים והלכו להתחסן והמליצו, הם כבר מבינים, ברור. מוטי קסטל, המצוין, תודה רבה לך בירושלים. אנחנו נצא לפרסמות, דקה, תחזרו אלינו. חזרתם אלינו ונמצא איתנו עכשיו אורח מאוד מיוחד. שוקי סאט, סמנכ"ל ישיבות בני עקיבא. מרכז ישיבות ואולפנות בני עקיבא. נכון מאוד. מה שלומכם בימים קשים אלו? האמת שמורכב, אנחנו ככה עכשיו נמצאים בימים של חזרה מדורגת לשגרה, מתחילים להפעיל את מוסדות החינוך, עדיין קפסולות, ט' וי' עדיין לא מחוסנים, אבל עושים כל מאמץ שהצוותים והתלמידים, מי שיכול להתחסן, שיתחסן. ברוך השם, חוזרים לשגרה, ממש ממש שמחים על זה. אבל מה האתגרים שעובדים לפניכם? אתה רואה בעיה עם אנשים שיחזרו עם קורונה, כל הסיפור הזה הוא סיפור מורכב. כן, אנחנו בלמידה. תשמע, עברנו פה שנה, נראה לי עברנו דור בשנה. כל מוסדות החינוך שבעבר היו רגילים ללמידה פרונטלית, שנה שלמה כבר לומדים בכל מיני למידה סינכרונית, אסינכרונית, היברידית, כל מיני מושגים חדשים שלמדנו לדבר בשנה. אוקיי, נגיד שאני מבין מה אתה אומר. מי שצריך מבין, תאמין לי, התלמידים מבינים, והמורים מבינים, והמנהלים מבינים, וברוך השם. תגיד, יש אצלכם בישיבות וגם באולפנות, יש אתכם את הבאז הזה, את הווייב הזה שיש בחלקים ממערכת החינוך ומורים שלא מתחסנים או מחכים עם החיסון? אתם בכלל מתמודדים? באופן יחסי בשוליים שבשוליים, אנחנו לא שונים הרי אנחנו מיקרו-קוסמוס של החברה הישראלית, אבל אנחנו... לא, אתם יותר ערכיים. נכון, אז לכן באמת האחוזים הם יותר נמוכים, אבל מהצד השני יש כאלה חבר'ה, דווקא החבר'ה הצעירים מאוד מתלהבים מהרעיון. שהם יכולים, מי שיכול, הבת שלי בת 16, ב-16 ויום היא הלכה להתחסן, היא בכיתה י', היא לא בכיתה י' א', ביום למחרת אחרי שהיא עברה, קיבלה את האישור, היא הלכה להתחסן. תשמע, אני... אתה יודע מה, אני רוצה לספר לך משהו. אני גדלתי, תקשיב,
לא, לפני שנגיע באמת לעשייה שלהם, אני חייב להגיד לך. אני, בני עקיבא, אתה לא יכול להבין את זה. אני חילוני גמור. באמת, חילוני גמור, מרחובות, ואחרי זה תל אביב וחול וכל העולם. אנשים לא יודעים, כאילו. אצלי, בני עקיבא, כשלי אומרים תל אביבים והמועדונים ומה שהולך וזה, אצלי בני עקיבא זה גן הפלסטיק ברחובות, שאני עובר, אני לא יודע אם אתם מכירים, ויש את הפעולות של בני עקיבא שם, שזה, אתה יודע, אני הייתי בתור בחור חילוני, שגם, אתה יודע, כל היום משתגע ומתפרע, הייתי מסתכל לפעמים שעה, עומד מסתכל, ורואה במה האנשים האלה מתעסקים, ואומר, אני עומד מאחורי זה, הם יותר טובים ממני. הם יותר טובים ממני. הם יותר נשמה. נשבע לך, אני אומר לך, עד היום כשאומרים לי, מתווכחים איתי, אני אגיד, שמאלנים ותל אביבים וזה, והדתיים והכיפות הסרוגות, מה שעולה לי זה הפעולות של בני עקיבא בגן הפלסטיק, אני לא יודע להסביר את זה, אני לא יודע להסביר למה. אתה יודע, הכיפות הסרוגות, אני לא אומר המתנחלים, הכיפות הסרוגות הוא הציבור הכי מוערך בישראל. כן, כן, אני לא חריג. בהרבה סקרים שעושים. אני רק אומר, אבל התמונה הראשונה זה הפעולות האלה של בני עקיבא. עכשיו אני רוצה לשאול, אני רוצה לספר לך, לפני השאלה הבאה. הכותרת היא ממשבר לאתגר. את שוקי אני מכיר ממגרון. נכון. יצא לי... ממגרון, וגם הילדים שלו בוגרי ישיבת בני עקיבא בבית אל. נכון, נכון, למדו את שרה, זה נכון. ואני שואל אותך, ממשבר אני מבין, מה האתגר? כלומר, אני רוצה לעוד משפט, כדי שאני אעשה את זה קצת יותר עמוק אפילו. מה שאני מכיר היום בהרבה מקומות בציונות הדתית, זה פעולות בני עקיבא זה נהדר. חינוך לשירות צבאי משמעותי. התנדבות. וזה נגמר הסיפור. סבבה, התנדבות, נכון? ויאללה, לך תגור בזה שכונה בורגנית, ואתה יודע, תגדל קרס קטנה, גיגל, הרינג. הרינג, בסדר? לא, זה ממשיך לצבא. מה האתגר? אז אני אגיד לך כזה דבר. קודם כל, בוא נעשה חילוק קטן. אנחנו, אמנם יש את תנועת הנוער, תנועת בני עקיבא, שאומנם זה אותו נוער, אבל הנוער הזה גם הולך ללמוד בישיבות ואולפנות. אנחנו הגוף בעצם הפורמלי שמנהל את הישיבות והאולפנות של מרכז ישיבות בני עקיבא, זה כ-70 מוסדות בכל הארץ, יש לנו נעריה בצפון עד אולפנת ערד בדרום ואולפנת אילת באילת שעוד יותר דרום. אז המוסדות שלנו פרוסים על פני כל הארץ, התלמידים הם בעצם מכל שכבות האוכלוסייה. יש אצלכם תחרות, שיווק, למה ללמוד אצלכם, זאת אומרת, ולא... אני לא הבנתי מה האתגר. תראה, רגע, אני אשלים את... אתה יכול לחשוב. אני אשלים את המשפט. אז אנחנו מתמודדים באמת השנה, אנחנו באופן כללי, אנחנו החלטנו שהמנהלים שלנו, בעצם המנהלים הארגוניים שלנו, שהם חבורה איכותית מאוד, שמנהלת את המוסדות בצד הארגוני שלהם, לא בצד, לאו דווקא, זה לא ראשי הישיבות וראשות האולפנה, אלא זה אנשי הניהול, והאנשים האלה בשנה האחרונה עברו תהליך מאוד מאוד מורכב. כי הם היו צריכים להתמודד עם בתי ספר נפתחים ונסגרים וקפסולות ומחשבים ולחלק מחשבים. אז האתגר הוא לחזור לשגרה. והשתלמויות. לא, האתגר הוא... זה האתגר, לחזור לשגרה? האתגר הוא לא לחזור לשגרה, האתגר הוא איך... אתה רואה, אם היית בפעולה של בני עקיבא, אומרים לך, נועה... אתה אומר, אני הציפי... זה ציפייה נמוכה. ציפייה נמוכה. טוב, אני בן אדם של ציפיות נמוכות. לא, לא אמרתי, אבל בזה לחזור לשגרה. כל ישראל חוזרת לשגרה, אבל מה האתגר של ישיבות בני עקיבא? האתגר הוא איך להפוך את הלימון ללימונדה. זאת אומרת, לראות, הרי עברנו משהו. אנחנו אנשים מאמינים, ואנחנו מאמינים שאם נקרא בדרכנו האתגר הזה, כנראה צריך ללמוד ממנו משהו. והשאלה היא איך עושים מהדבר הזה, מכל האירוע הגדול הזה שעברנו, שאנחנו עדיין עוברים, כן, אנחנו כבר מסכמים, אבל זה עוד לא נגמר. מה אפשר לעשות בשנים הבאות? איך החינוך שלנו יכול להשתדרג בשנים הבאות בעקבות מה שעברנו? ואנחנו לקחנו, בעזרת השם, מחר בבוקר, אנחנו מוצאים את המנהלים שלנו למסע. מסע שאנחנו קוראים לו ממשבר לאתגר, כמו ששימו נציג, ואנחנו בעצם מפגישים אותם, אנחנו גם מאמינים בלמידה, שהיא למידה רב-תחומית. לא, אנחנו מכירים, יש לנו פריזמה מאוד מאוד מצומצמת, אנחנו מדברים על עולם החינוך, אבל כל המשק עבר אתגר, המשק הזה, האתגר הזה היה... אז התאמתם את חומר הלימוד ואת חומר העיוני, מה? לא, ממש לא, אנחנו הולכים ללמוד. אנחנו עוד אין לנו מסקנות, המסקנות יהיו במהלך השנה הקרובה. זו דוגמה קלאסית. אנחנו לומדים. ציבור רציונלי שרוצה ללמוד. הוא לא מיואש. כי הוא לא מיואש, לא, אני אומר את זה בירידה, אתה אפילו לא מבין למה. הוא, הציבור, שהוא ציבור נפלא, ואני התחנכתי במסודות שלו, הוא ציבור שבסוף קיבל את המסר של יהדות אשכנז, שהוריד את הקבלה, והוריד את הפיוטים, והוריד את המדרשים, והוריד את המיסטיקה, והוריד את קבלת הארי, ללימוד. כלומר, אנחנו רציונליים. אבל בלי מיסטיקה, שוק ישראל. אז בוא, בלי מיסטיקה. בלי מיסטיקה, הציונות הדתית תהיה בבעיה. והיא כבר היום בבעיה.
למה אתה אומר? אבל זה לשיחה יותר ארוכה. למה אני אומר? כי יש תופעה עצומה, לא פוליטיקה, יש תופעה עצומה של דתל"שים. מלא נוער עוזב את הציונות הדתית. למה? אין ספק שזה... למה? הגירויים בחוץ. זה לא הגירויים בחוץ, זה לא רק זה. אם ראית את הספר שפרסמו נמני תורה ועבודה, נדמה לי בשבוע שעבר, אז המספרים הם הרבה פחות ממה שאתה מתאר. נכון, ראיתי את המספרים. זה נכון, בוא נאמר, מעצימים את התופעה הרבה יותר ממה שהיא. לא, אבל למה יש נטישה? רגע, תסבירים לחילוני. דווקא בשנים האחרונות. אנחנו יש לנו עוד אייטם. יש הרבה פחות. אבל באופן כללי אנחנו מתמודדים עם זה, אנחנו לא מפחדים מהאתגרים האלה, אנחנו נתמודד איתם, ואנחנו בעזרת השם... שווה פעם לעשות שיחה יותר רחבה על העניין הזה, נכון. כי לפעמים אנחנו ממשיכים את אותו הדבר, וכאילו התוצאות מדברות... אתה בעצם אומר שיש בעיה בתוכן? יש בעיה עצומה בתוכן. הבנתי. אני חושב ש... בעיניי הציונות הדתית ומוריה לא הפנימו את המעבר מהגולה לארץ ישראל, והם ממשיכים במסרים בעיניי, שימון, שרבים אני... מהם לא רלוונטיים. שימון, אני חולק עליך, ואני אומר, כזה דבר, המחנכים של היום זה לא המחנכים שלך. הדור החדש של, ראשי המוסדות ושל המחנכים, זה אנשים עם ראש פתוח שמקבלים את הילדים, אנחנו מטפלים היום במוסדות אני החינוך. הקבלת של הילדים, הקבלת של הילדים השתפרה מאוד, אני יודע את זה. יותר, היום המוסדות מכילים הרבה יותר ממה שאתה ואני למדנו במוסדות החינוך. אני לא מדבר על החלה, החלה זה מילה חילונית. הוא מדבר על היררכיית חומר של תוכן. מעניין אותי לאן הולכים. כן. מה זה החלה? החלה זה, החלה זה קשקושים של השמאל. אני חושב באמת, ש... באמת, החלה. אני חושב כשאתה רואה את קשקושים. החבר'ה האלה... יאללה, אני הולך הביתה. זה אנשים ריקנים. מה זה החלה? שימו. אנחנו כזה מכילים את כולם, אנחנו... ואין לנו מהות. אבל מה המהות? איך אנשים, בן אדם מאמין, יכול לדבר רק על החלה? אז אנשים, אני לא חושב, מבין את זה. אני חושב שההכלה זה הדבר הבסיסי, טוב, אני אפשר להתחיל. והדבר האחרון, זה באמת שהחבר'ה האלה ממשיכים אחר כך, ואנחנו רואים איפה הם נמצאים היום בכלכלה, איפה הם נמצאים היום בצבא. בכל התחומים, בצבא. משרתים את האג'נדה של השמאל בכל התחומים. בסדר, לא משנה, לא נסכים לזה, שם תיסעת. תודה רבה, תודה לך, תודה לך. אבל ברור שאנחנו נסכים שמדובר בנוער איכותי ומצוין, עם החסרים שאני חושב שיש לו, אבל תודה רבה לך, שוקי. תודה רבה לכם. מתי אני קופץ לקוסקוס, שתסביר לי את כל הדבר הזה שלא הבנתי? אני אשמח לדבר איתך, זה פרסומות, פרסומות. זה בעיני האייטם הכי מרתק והכי חשוב. מעניין. פרסומות ותכף נחזור. חסרתם עלינו ואנחנו עכשיו עם יושב-ראש עד כאן, אבירם. אבירם זאבי, נכון זאבי, מאוד. זאבי, נכון מאוד. אתם עשיתם עבודה על שוברים שתיקה, נכון, הגעתם לחומרים. תספר את הסיפור שלך. אז ככה, בעצם אחרי מבצע צוק איתן, שוברים שתיקה הוציאו ספר תחקירים מאוד גדול, אחרי שדרך אגב לאורך כל המבצע הם מתראיינים בתקשורת בלייב, זאת אומרת, אנחנו מגויסים, רואים בלייב ב-CNN את יהודה שאול ואת כל הדוברים של שוברים שתיקה מדברים על כמה צהל פורץ את זורק את הקוד האתי מהחלון. זורקים בוץ על צהל. וכמה אנחנו, מפורטות. וכמה אנחנו לא מוסריים, וכמה אנחנו מפעילים כוח בצורה מופרזת בעזה תוך כדי לחימה. אחרי לחימה הם בעצם מפרסמים מסמך שבו 111 עדויות, כך נלחמנו בעזה הם קוראים לזה, ומפרסמים את הדוח הזה. אנחנו לוקחים את הדוח הזה, לומדים אותו בצורה מאוד מאוד מקיפה, רואים שבפועל הוא מכיל המון עדויות, שמה שנקרא עדויות אווירה, שזה יכול להיות חייל בספינה של חיל הים שאומר, אנחנו פה רק כי יש אינטרסים כלכליים, וזה כאילו העדות, או חייל בגבעתי שעומד ואומר, בחיים לא שמעתי יש כזאת. פירקתם את כל העדויות, כן, בקיצור. כן, אתה יודע, זה עדות אווירה, אין לך הרבה מה לעשות איתה, אבל מה שצד את עינינו בעיקר זה שתי עדויות, אחת שדיברה על טנק, שיורה פגזים בעצם לאן שבא לו, עכשיו בא לו צריך בית להגיד ירוק. לדעתי אנשי הצוות תובעים את זה שהעיד את זה. אנשי הצוות תובעים את דיבה, כי בעצם הם נחקרו במצח. והסיפור השני? והסיפור השני, שהוא לא פחות חמור, אם הוא הרבה יותר חמור, זה עדויות, שש עדויות, שמתארות איך יורים בפלסטיני, זקן, והורגים אותו, ירי על מנת להרוג, חלק מהעדויות מדברות על זה שיורים לו בראש, חלק מהעדויות הזה אומרים שמבדים הריגה, חלק מהעדויות אומרות שקוברים אותו חי. שש עדויות שונות, שאם אתה קורא את הדוח, הן לא קשורות כביכול אחת את השנייה, זאת אומרת, זה אותו אירוע שראו אנשים שונים. זה מי להגיע לתמלולים של החקירות מצח שמבוצעות. לראות שזה נערך. בדיוק. חקירות מצח, בעצם הסיפור הזה מגיע למצח, משטרה צבאית. והם חוקרים את החיילים, אומרים לו, תשמע, אתה פשע מלחמה, ירית באדם ללא סיבה, קברת אדם חי, זאת אומרת, זה הדברים שעולים מהתחקיר. מסתבר שלא היו דברים מעולם. בפועל אנחנו אפילו מגיעים לצילום, באירוע הזה של חטיבת הנחל בבית חנון,
אנחנו מגיעים לצילום כסדה של האירוע, מאחד החיילים, שבו רואים קצין הנדסה. עכשיו, החברים שלו אומרים לו, למה אתה ניגש בכלל לאותו, לאותו זקן. זקן ששוכב שם? יש התראות על זה שזה עלול למשוך אש צלפים. כבר היה לנו אירוע כזה בגזרה לא מזמן, אתה מסכן את עצמך, ממש שומעים את החבר'ה צועקים, צועקים לו את זה בהקלטה של הכסדה, אני לא מאמין למה הוא עושה את זה, מהמוצא של שטויות האלה. כל הדברים האלה פשוט מתועדים, זאת אומרת, אומרים עכשיו, מה הרלוונטיות של הדבר הזה? התובעת בהאג, הרי אנחנו בשבוע האג עם ניצן הורוביץ שרוצה ש... או מסכים, או זורם עם זה, שישראל כן. תחקר בבית הדין הזה, האנטישמי כמובן, חייבים להגיד האנטישמי, זה שעד כאן באים ומפרקים את העדויות, שגם התובעת אומרת, אנחנו נשתמש בעדויות של שוברים שתיקה, בדוח הזה אנחנו נשתמש, נביא את הקצינים, נביא את החיילים, זה מה שהם רוצים לעשות. לחלוטין, הרי העדויות זה... אחרון, כן, אנחנו צריכים לעבור... כל הדוחות האלה שמוצאים שוברים שתיקה, זה בעצם הדלק של החקירות בהאג, זה הדלק של הדלגיטימציה. את השקר הזה, כמו שאומרים, תמונה שווה אלף מילים, סרטון שהבאנו מצילום כסדה של החיילים שווה בשטח, אלף תמונות. שווה אלף שקרים. אז אנחנו שוברים... והכל ממומן, והכל ממומן, אז אנחנו שוברים הכל ממומן על ידי ממשלות זרות ועל ידי ארגוני כנסייה זרים. ממליץ היום... למה לא תובעים אותם? תובעים אותם, תובעים אותם דיבה. החיילים עצמם תובעים את שוברים שתיקה דיבה. אבל זה בפעם הבאה, כי הראל עושה ככה עם האצבעות על השולחן, כשהראל עושה את זה... אני פוחד, ערב טוב להראל סגל. ערב טוב לשמעון ריקלין, מה שלומך, אדוני היקר? ו... בסדר גמור, אפשר להביא לכם את השידור? גם עירית לינור איתי פה. עירית לינור גם, הראל סגל ועירית לינור. כן, רציני. אפשר להביא לכם את השידור? אנחנו, אם תבקש יפה, אולי נסכים. אתם עיתונאי, הראל, אתה עיתונאי. אני עיתונאי, אין ספק, אין ספק. תודה רבה, שמעון.